אחים המנגינות, שבט אחים ואחיות. שלום לכולם, צופי הערוץ ובני ובנות הגיל השלישי, אני חן. אנחנו נתאמן היום תרגילי פילאטיס עם כיסא, גם בעמידה וגם בישיבה. אז אנחנו נתחיל. אנחנו עומדים עם פיסוק רוחב אגן. זה רוחב האגן, תכף אני אלך מאחור. אנחנו לוקחים שאיפה, ידיים על הכיסא עם גב ישר. לעמוד ולהרים מבט מעלה, אנחנו לוקחים שאיפה גדולה. ומרימים את החזה. על ידי הכנסת האוויר, גם החזה עולה וגם נפתח. כתפיים קצת לאחור. בנשיפה אנחנו מתעגלים קצת פנימה, לכופף את האגן, גלגול של האגן ולכופף את הגב העליון. לקרב את הכתפיים אחת אל השנייה, עם סנטר פנימה. בנשיפה נרים את החזה, ושוב להוציא אוויר ולהתעגל פנימה. סנטר פנימה, מבט אל כפות הרגליים. שימו לב שגם כפות הרגליים שלכם מקבילות. לא אחת קדימה, אחת לאחור. נשיפה, פתחנו את החזה, הרמנו מבט מעלה. פעם אחרונה. לקחת אוויר ולהתעגל קצת פנימה. בנשיפה, להוריד את הכתפיים מטה. בטן חזקה, סופה פנימה. אנחנו טיפה, מעט מגלגלים את האגן. זה גלגול אגן קדימה, גלגול אגן אחורה. גלגול אגן קדימה, גלגול אגן אחורה. אוקיי? רק גלגולי אגן, נחמם קצת את עמוד השדרה, את עצם הזנב. גלגול אגן, תרגישו את הקשת בגב התחתון נסגרת. ונפתחת. קשת נסגרת, קשת נפתחת. סנטר פנימה, כל הזמן המבט הוא קדימה וארוך. לא להרים את הסנטר, מעלה זה מקצר חוליות. לא להוריד נמוך מדי, זה סתם מותח. מנח ניטרלי. רק גלגולי אגן, שוב ידיים אל הכיסא. לקחת אוויר, אנחנו לא מנתקים ידיים מהכיסא, אנחנו מרימים רגל מעלה. קודם כל אנחנו מעבירים את כל משקל הגוף אל רגל ימין. ואז מעבירים את כל משקל הגוף אל רגל שמאל. מנתקים את העקב קטן מהרצפה. נייצגים את זה מהפרופיל. להעביר משקל על רגל אחת עם גב ישר. בנשיפה להעביר משקל על רגל שנייה. רק עקב מתנתק. אוקיי, כשאנחנו מעבירים משקל על רגל אחת, אנחנו מקבצים את אצבעות הרגל חזק על הרצפה, מכאן מגיעה היציבה. וצד שני, לנשוף ולהעביר משקל. כל הזמן בטן פנימה, כל הזמן לשמור מעט על גלגול האגן. להוריד את הלחץ מהגב התחתון. פעם אחרונה אנחנו מעבירים משקל על רגל ימין, מקבצים את אצבעות הרגל חזק על הרצפה, גם יחפים, גם עם נעליים. לדרוך את הרצפה חזק ולנתק רגל מעלה. אנחנו מנתקים את הרגל בהמשך לקו האגן. נשיפה, מי שיכול בלבד ומרגיש בטוח בעצמו, מנתק את היד הנגדית, ואנחנו נשארים עם בטן אסופה. 4, 3, 2, 1, והחזרנו את הרגל. יד חזרה. אנחנו מעבירים משקל אל הרגל השנייה. לקחת אוויר, להעביר את כל משקל הגוף, לכווץ את אצבעות הרגל חזק, ונשיפה לנתק את הרגל השנייה ולהישאר רק מי שמרגיש שוב בטוח, מנתק יד נגדית. ולהישאר עם בטן חזקה. גב ישר, ורק לקחת אוויר ולהוציא. אוויר מהאף, להוציא מהפה, וחזרנו חזרה לעמידה. עכשיו, שלב שני. הבנתם איך מחזיקים את הרצפה, איך דורכים חזק? אז ככה, אנחנו מעבירים משקל אל הרגל הראשונה, רגל ימין, וניתקנו את רגל שמאל. בטן חזקה, כל הזמן לקחת אוויר, להזדקף. מי שיכול בלבד, שוב, מנתק את היד הנגדית, לא חייב. להישאר עם הרגל ארוכה, להעביר רגל לפוינט. פוינט זה אצבעות כלפי רצפה. וככה, אנחנו מתחילים לסובב ירך, סיבובים קטנים, עיגולים קטנטנים. לצייר שעון קיר. לקחת שאיפה, נשיפה. חצי סיבוב שאיפה, חצי סיבוב נשיפה. עוד 4. עוד 3. עוד 2. עוד 1. החזקנו את הרגל, אני יודעת, רגל העמידה מתחילה קצת לשרוף, הישבן מתחיל לעבוד, להתכווץ. נשיפה, להישאר, 4. בטן פנימה לקחת אוויר. פעמיים. פעם אחרונה, שאיפה גדולה. נשיפה, חזרנו חזרה.
אותו הדבר, אנחנו מנערים את הרגליים קצת. לקחת אוויר. אותו הדבר אנחנו עושים עם הרגל השנייה. אותו התרגיל. להעביר משקל, שוב, אל רגל שמאל עכשיו, רגל שנייה. רגל התנתקה מעלה, רגל בפוינט. שוב, אצבעות פונות כלפי הרצפה. זה פלקס, זה פוינט. מי שיכול בלבד מנתק יד נגדית. לקחת אוויר, חזה פתוח. שאיפה. נשיפה, ציירנו עיגולים, שעון קיר. אחורה. 9, 8, 7, חצי סיבוב שאיפה, חצי סיבוב נשיפה. חצי סיבוב לקחת אוויר, חצי סיבוב להופצי. יפה, 5, 4, 3, 2, 1. להישאר עם הרגל רחוקה, לקחת שאיפה, נשיפה. שוב שאיפה גדולה, שוב נשיפה. להמשיך עוד פעמיים. נשיפה. תנו לבית החזה לעלות ולהתארך מעלה. נשיפה, פעם אחרונה, שאיפה גדולה. נשיפה, וחזרנו חזרה לעמידה. אנחנו מנערים את הרגליים, נשחרר את הידיים מהכיסא, נסובב מפרק כף יד, נסובב גם את האצבעות. קצת פלמנקו, נרים ידיים מעלה. ידיים מעלה לכיוון התקרה, שילבנו אצבעות, מבט עולה מעלה. ואנחנו מתארחים ומושכים קצת את הכתפיים, מעט את הכתפיים, רק מי שיכול. אפשר להקטין את טווח התנועה מי שלא יכול, ורק להרים את הכתפיים קטן מעלה. אפשר גם עם ידיים מטה. לקחת אוויר להוציא. לקחת אוויר להוציא. פעם אחרונה ניקח את הידיים אל הצדדים. לקחת אוויר מהאף, להוציא מהפה. אז ככה, הזרועות שלנו בהמשך לקו הכתף. כפות הידיים פונות כלפי התקרה. אנחנו לוקחים שאיפה, כתפיים מעט קדימה, שבמבט קדימה, כשאתם מביטים קדימה, תוכלו לראות את אצבעות הידיים שלכם. אפשר קצת להזיז. אז לקחנו שאיפה ולאט לאט לאט פנינו אל צד ימין. נשארנו. חזרנו. כל אחד לפי טווח התנועה שלו. שימו לב שמרחק הידיים לא משתנה. כל התנועה היא מהצלעות. זה פיתול קטנטן אחורה. חזרנו חזרה. להוציא אוויר. לקחת אוויר, להוציא ולחזור. שוב, לקחת אוויר, להוציא ולחזור חזרה. להרים את שתי הידיים, אפשר גם בתנועה הרבה יותר קטנה. ולהוריד לכיוון בית החזה. להישאר ולהזדקף. להוריד את הידיים אל הצדדים ולתת לזרועות קצת לנוח, למשוך כתפיים לאחור ולמשוך כתפיים קדימה. ניתן לידיים, ננער אותן. ניתן להם קצת יותר לנוח. בואו ניקח שאיפה ושוב נרים את הידיים מעלה. ניקח כתפיים קצת קדימה ועשינו סיבוב, רוטציה אל צד אחד, ספין. מבט עוקב אחרי היד האחורית, שוב הידיים מרחק ביניהם לא משתנה. כל התנועה היא מהצלעות. שימו לב שהאגן שלנו נשאר אל המרכז, תנסו כמה שאפשר לדחוף אותו הצידה. אנחנו דוחפים אותו אל שמאל והידיים רוצות אל ימין, ולהפך. לקחת אוויר ולהישאר, בואו ננוע שתי ניות קטנות אחורה, 1, 2, חזרה. להוריד ידיים, אני אסתובב בפרופיל, ידיים אל הצדדים, כתפיים מעט קדימה, שאיפה, נשיפה, צד אחד, שמאל, צד שני. לקחת אוויר ולהישאר, המבט הולך אל היד האחורית. שאיפה, נשיפה, כל הזמן לדחוף את האגן בחזרה והצלעות נשארות ברוטציה אחורה. 1, 2, חזרה. ידיים יורדות. ידיים קדימה. ידיים יורדות. ידיים קדימה. שוב, פתחנו ידיים אל הצדדים, פעם אחרונה. רוטציה אחורה. להישאר עם המבט לאחור, והאגן רוצה לחזור. 1, 2, שתי ידיים לאחור. 1, רוטציה. חזרה. להוריד ידיים, שוב שאיפה. נשיפה. אחורה. 1, 2, חזרה. שתי ידיים עולות. נשיפה אל בית החזה, ואנחנו מתארחים לקחת אוויר ולהרים את המבט. להחזיר את המבט לכיוון אצבעות הידיים, להישאר עם הידיים מול בית החזה צמודות. שוב שאיפה. נשיפה. שוב שתי ידיים עולות. מבט עולה. מבט יורד לכיוון כפות הידיים, צוואר ארוך. עכשיו אנחנו מותחים את הצוואר. נשיפה. מבט קדימה, אנחנו רק נעים עם הצוואר בכן.
כל אחד וטווח התנועה שלו, לא חייב להרים את הסנטר מאוד מעלה, ונסיט את המבט לו. אוקיי, ונשאר אל המרכז. שוב ניקח שאיפה גדולה. נשיפה, ידיים אל הכיסא. שוב בטן חזקה מאוד פנימה, וככה אנחנו שוב מעבירים משקל, נתחיל בהעברת משקל אל רגל ימין. נכווץ את הרצפה, חזק, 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 תרגישו את כל משקל הגוף. לאסוף את הבטן וכן להשתמש בישבן, תרגישו קיבוץ. ואנחנו מרימים את רגל שמאל. הישבן הוא חלק מרצפת האגן, הוא חלק משרירי היציבה שלנו, זה שמחזיק אותנו יציבים ועומדים מעלה. אז ככה, רגל רחוקה, נעביר את כף הרגל לפוינט ולפלקס. פוינט, פלקס, פוינט, פלקס. זה בסדר שהגוף טיפה נוטה הצידה, אנחנו כל הזמן מנסים להחזיר אותו אל המרכז, פוינט, פלקס. יפה, בואו נשאר עם כף הרגל בפלקס, נרגיש מתיחה קטנטנה ברגל האחורית, ונעביר אותה לפוינט, לקחת אוויר ולהישאר. אנחנו מציירים עיגולים עכשיו אל הצד השני, ציירנו אחורה, עכשיו אנחנו מציירים קדימה. 9, 8, שוב, חצי סיבוב שאיפה, חצי סיבוב נשיפה. העיגול לא צריך להיות גדול. שעון קיר. 4, 3, 2, 1. להישאר עם הרגל רחוקה. שוב לקחת אוויר, רק ניקח אותה קצת קדימה, קצת אחורה. נסתובב בפרופיל. קצת קדימה, קצת אחורה. קצת קדימה, קצת אחורה. שאיפה, נשיפה. 5, 4, שימו לב שרגל העמידה ישרה כל הזמן, לא חייב לנעול את הברך עד הסוף. עוד פעמיים, פעם אחרונה, וחזרנו לעמידה, ככה אנחנו מנערים את הרגליים. רגל העמידה קצת התעייפה, גם הישבן, קצת הליכה במקום, לנער את הרגליים. אוקיי, לקחת אוויר, שוב להזדקף מעלה, ולנשוף. לקחת אוויר, בעצם על ידי הוצאת האוויר, אנחנו מכניסים חמצן אל השרירים. אז לקחת שאיפה. שוב, העברנו משקל אל הרגל. שמאל, רגל שנייה עכשיו, החלפנו רגל. נשיפה, בטן חזקה פנימה. להזדקף, להתארך, לקחת הרבה אוויר ולהוציא. הרמנו את הרגל, לנשוף. העברנו רגל לפלקס, לפוינט. פלקס, פוינט, כף רגל, פלקס, פוינט. עוד פעמיים, פעם אחרונה, ואנחנו עם כף הרגל בפוינט. אנחנו לוקחים שאיפה גדולה. נשיפה, ואנחנו מציירים, זהו עיגולים אל הצד השני. ציירנו אחורה, עכשיו קדימה, אותו הדבר. 5, שאיפה נשיפה, 4, 3, 2, 1. נשארנו עם הרגל רחוקה הצידה. לקחת אוויר, שאיפה נשיפה, ירך קצת אחורה, קצת קדימה. תנועה של מפרק הירך. לכווץ ישבן, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. 3, 2, 1. וחזרנו חזרה לעמידה. ניירנו שוב את הרגליים, ניקח שאיפה גדולה. מבט עולה, נשיפה, עדיין להישאר בניעור של הרגליים. קצת לנער וקצת הליכה במקום. אנחנו עם ידיים אל הכיסא. אז ככה, אנחנו לוקחים כמה צעדים אחורה. שימו לב שפיסוק רוחב האגן. כפות הרגליים מקבילות והן פונות קדימה, לא אל הצדדים, קדימה. בטן חזקה מאוד פנימה, לאסוף אותה. ולהרחיק את האגן לאחור. תרגישו מתיחה בירך האחורית בשריר ההמסטרינג, ונתרומם. כל הזמן כפות הידיים אוחזות את הכיסא. אל תיתנו לידיים להתנתק. לנשוף ולעלות. סנטר פנימה, צוואר ארוך, שוב. לנשוף, אגן אחורה, ולעלות. עוד פעמיים. נשיפה, ירדנו מטה. שאיפה, עלינו מעלה. פעם אחרונה, לקחת אוויר, להוציא. ירדנו מטה. אגן אחורה, נרגיש מתיחה. לקחת אוויר ולהישאר. בואו נרחיק את יד ימין. היא לצד האוזן, היא רחוקה ואנחנו מנסים להאריך אותה עד כמה שאפשר. להאריך את היד, להאריך את הכתף. לקחת שאיפה, נשיפה
ולחזור חזרה, מבט עולה מעלה. לקחת אוויר, לנשוף ולהעביר משקל אחורה. שוב הגן רוצה אחורה, אנחנו מרגישים מתיחה בירך האחורית. יד שנייה קדימה, כל אחד יורד עם הגב לפי טווח התנועה שלו, לא להגזים. לקחת אוויר ושוב, יד ארוכה, כתף ארוכה, לקחת שאיפה. נשיפה, יד חוזרת, עלינו מעלה, מבט עולה מעלה. קשת קטנטנה נפתחת בגב, שוב לקחת שאיפה, נשיפה. ועוד צעד אחורה. אוקיי, אנחנו עם אצבעות הידיים על הכיסא, ושוב האגן הולך אחורה. הסיבה שהמרפקים פחות מתכופפים זה כי כל משקל הגוף רוצה אחורה. אנחנו משוויצים עם הישבן. לקחת שאיפה, נשיפה, להישאר. עוד שאיפה, עוד נשיפה ולהישאר. בואו טיפה נגלגל את האגן פנימה. אנחנו מקרבים את עצם הזנב פנימה, את עצם הפיוביס לאחור, סליחה. עצם הפיוביס פנימה ואת עצם הזנב לדחוף לאחור. לדחוף את הקוקסיס אחורה, את עצם הזנב. נשיפה, פיוביס פנימה, לקרב את הפופיק ולהרחיק. יש, לקרב, לנשוף ולהרחיק, להרגיש קיבוץ. רצפת אגן. לנשוף, להרחיק. עוד פעמיים, שאיפה. נשיפה, להרחיק. פעם אחרונה, לנשוף ולהרחיק. בואו נשאר עם המשקל אחורה, שתי ידיים ארוכות קדימה. ניקח שאיפה, נשיפה ונתרומם מעלה, מבט עולה מעלה, טיילנו, התקרבנו אל הכיסא. ניקח כתפיים לאחור ואת האגן לצדדים. נמתח צד אחד, נמתח אל הצד השני. נמתח אל הצד אחד ואל הצד השני. נמשיך רק במתיחה, 3, 2, אגן אל צד אחד, אגן אל צד שני. אוקיי, ויצאנו במרכז, אנחנו מציירים עיגולים. כל הזמן לגלגל גם את האגן. גלגול אגן קדימה, גלגול אגן אחורה, כמו ריקודי בטן. וצד שני, גלגול אגן. גם לגלגל את האגן וגם לצייר עיגולים. אוקיי, קצת הליכה במקום. לקחת שאיפה גדולה, נשיפה, וסוף סוף אנחנו יושבים. אז ככה, פיסוק רוחב האגן. כפות הרגליים שהגיעו לרצפה, אנחנו אוחזים את הידיים לצדדים, אנחנו עדיין לא נשענים, גב ישר, בטן חזקה פנימה. לקחנו שאיפה גדולה, ולאט לאט לאט, עטנו את הגב אחורה. בואו ניגע במשענת. עם הנגיעה במשענת אנחנו מרימים קטן את הרגל מעלה. אנחנו לא רוצים לעבוד עם הגב התחתון מנותק מהמשענת, להיצמד עד הסוף. בטן חזקה פנימה, הגב התחתון צמוד, אני מזכירה. גם הגב העליון, גם החזה פתוח. לנשוף, להרחיק כתפיים מהאוזניים ולחזור חזרה ולהזדקף, לנתק את הגב מהמשענת. נשיפה, להישען לאט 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 ולהרים את הרגל מעלה. רגל שנייה, נשיפה לחזור חזרה. שוב שאיפה, נשיפה. להיצמד עם הגב אל המשענת. לנשוף ולנתק רגל מעלה. נשיפה חזרה, להזדקף. כתפיים יורדות מטה. בואו נמשיך. שוב רגל ימין, רגל שנייה עלתה. נשיפה, הזדקפות. סנטר פנימה כל הזמן, צוואר ארוך. חזרנו. לנשוף לאחור, ימין, חזרנו. פעם אחרונה אנחנו עם שמאל. רגל שהתחלנו איתה. פעם אחרונה, רגל שנייה. הרמנו את הרגל ואנחנו מזדקפים. בואו נרים את המבט מעלה. ניקח הרבה אוויר, נמשוך את בית החזה מעלה לכיוון התקרה, נוריד את הכתפיים מטה, וקצת נתעגל פנימה. ננשוף ונעגל את הגב. סנטר פנימה. ושוב, נפתח את בית החזה, נוריד את הכתפיים מטה, ננשוף וטיפה נתעגל פנימה. פעם אחרונה, נזדקף, נרים את בית החזה מעלה, נוריד את הכתפיים מטה, אנחנו נוגעים כל הזמן, מושכים את התחתית של הכיסא. וננשוף, נגלגל את האגן ונצמד אל
משענת. אנחנו מרימים רגל אחת. עם בטן חזקה, תרגישו את המשיכה קורית מהבטן, משרירי הבטן. לנשוף ולעלות. שרירי בטן, וגם זה חלק מרצפת האגן, שרירי הירך. הקטנים, שרירי האגן. לנשוף, להרים. לנשוף, להרים. רגל בפוינט, אנחנו נוגעים עם אצבעות הרגל ברצפה, זה כמו לגליפט בעצם, פילאטיס. 4. לנשום, לנשוף, לנתק. 3. 2. כתפיים רחוקות מהאוזניים. 1. וניתן לרגל לנוח. בואו ננער קצת את הרגליים. לקחת אוויר, לפתוח פיסוק, לסגור, קצת ננער החוצה. אוקיי, ואנחנו שוב מזדקפים, יושבים בנוח, עם הגב התחתון, טיפה גלגול של האגן, להצמיד את הגב התחתון, להוריד את הלחץ מעצם הזנב, פיסוק רוחב האגן, שוב כפות הרגליים בפוינט, לקחת שאיפה, נשיפה ולנתק את הרגל השנייה. החלפנו רגל, כף רגל בפוינט, לנשוף, להרים ולהוריד. שוב לעבוד מהבטן, להוציא אוויר ולהחזיר. ולהחזיר. לנשוף, להרים ולהחזיר. אנחנו מרימים עד מקום, כל אחד וטווח התנועה שלו. להרגיש כאן את הקיבוץ. בשרירי האגן, שרירי ירך, גם בטן, סיבים תחתונים. בואו נמשיך עוד 5. לנשום, לנשוף בהרמה. עוד פעמיים. יפה, פעם אחרונה. להרים, להוריד וקצת לנער את הרגליים. אפשר לשחרר את הגב התחתון, לנוע מצד אל צד. לקחת אוויר ולהוציא. בואו נשען שוב, נגלגל את האגן, נצמיד את הגב התחתון, נפתח פיסוק ונסגור, נפתח ונסגור. אנחנו נשארים עם הגב התחתון עדיין צמוד אל הגב, אל המשענת. אנחנו מרימים את שתי הידיים קדימה, לקחת שאיפה. להרים שוב את שתי הידיים מעלה אל זווית הקיר, ובתנועה הזו אנחנו מנתקים את הגב התחתון. יוצרים מין קשת קטנה, תרגישו את הקיבוץ בגב התחתון, תרגישו את הקיבוץ בשרירי הגב. ולגלגל את האגן, להחזיר את הידיים ולהישען. אני אדגים את זה הצידה. אנחנו לוקחים שאיפה גדולה. ידיים מעלה אל זווית הקיר. לנשוף, לקחת אוויר. אז בית החזה עולה והגב התחתון מתנתק. אני מקווה שאתם רואים את זה. יש כאן רווח. לנשוף, ידיים חוזרות. עוד 3 חזרות, 2 ידיים מעלה. להצמיד את כפות הידיים אחת אל השנייה, לקחת אוויר. סנטר פנימה, לא לשמוט את הראש. סנטר פנימה, אנחנו גם עובדים על שרירי הצוואר. לנשוף, לגלגל את האגן ולהצמיד אל המשענת. עוד פעמיים, שאיפה. 2 ידיים עולות. לנשוף ולהצמיד. פעם אחרונה. ידיים צמודות, לקחת אוויר, להרים את החזה מעלה, תנו לגב התחתון להתנתק, שוב אני אדגים, מי שפספס, יש פה רווח, לקחת שאיפה, נשיפה, ואנחנו חוזרים עם הידיים ועם הגב התחתון צמוד אל המשענת. אז אנחנו לוקחים שאיפה גדולה. פותחים פיסוק, רוחב הגן, רוחב הכיסא, תחזיקו את הרגליים של הכיסא בעצם חזק. אז מה שאנחנו עושים זו התנועה הזו. זה פתיחה החוצה. אז ההתנגדות שלנו זה הרגליים של הכיסא, וזו ההתנגדות, היא קטנה, וכל אחד עם טווח היכולת שלו ועם הכוח שלו. לא צריך להתאמץ מדי. פתחנו, לפתוח, לקחת אוויר, תנו לגב התחתון שוב, להיות צמוד אל המשענת. אם צריך, לכו קצת אחורה. לקחת שאיפה, נשיפה, ידיים אל הצדדים ולפתוח. בואו נשאר בהתנגדות. אנחנו מרגישים את שרירי הרגליים עובדים, גם שרירי הישבן, הצידי, האמצעי. לקחת אוויר, לנשוף ושוב להביט אחורה ועדיין להישאר בהתנגדות של הרגליים. לחזור חזרה, לנשוף, צד שני. וחזרה, שוב אל ימין.
להמשיך בהתנגדות של הרגליים, לא לשכוח, לנשוף. חזרה, לא להרפות. צד שני. שתי ידיים עולות מעלה, להישאר בהתנגדות. שוב שתי ידיים קדימה, להישאר בהתנגדות הזו, לקחת אוויר, לנשוף ולנסות לקרב את הידיים לכיוון הכיסא. ולהרים מעלה. מבט עולה מעלה, לעקוב אחרי כפות הידיים. להרפות את התנועה ברגליים, לקחת אוויר, שוב לפתוח פיסוק, ההתנגדות, שוב זה הרגליים של הכיסא. אנחנו לוקחים שאיפה, נשיפה, ושוב מנסים להגיע עם הידיים רחוק, רחוק, רחוק. תרגישו את הקיבוץ בצלעות, איך הן רוצות לרדת מטה לכיוון האגן, ואנחנו לא עובדים עם הגב התחתון, או העליון, או האמצעי, רק מהבטן. שאיפה, נשיפה עוד פעמיים. ידיים עולות. פעם אחרונה. וסטו. אנחנו סוגרים את הפיסוק, קצת מנערים את הרגליים. בואו ניקח את האגן מצד אל צד. נשחרר את אגן ימין, נשחרר את אגן שמאל. ידיים מוחזות את הכיסא. לקחת שאיפה, נשיפה. אנחנו לקראת סיום, רק נעשה שחרור קטן. בואו נוריד את היד מטה ונרים את היד מעלה. שנייה מעלה. אחת רוצה מטה להגיע רחוק, רחוק, רחוק. השנייה רוצה מעלה. תרגישו עדיין בטוחים ויציבים, לא לרדת יותר מדי נמוך. לקחת שאיפה, כל הזמן המבט מעלה. ליד לאט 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 יורדת אל הצד השני. נביט אל היד שנמצאת מטה ונחזור אל המרכז. שתי ידיים אל הצדדים, לקחת שאיפה, מבט עולה מעלה שוב, יד אחת מתארכת ויד אחת רוצה מטה, יד אחת רוצה מעלה אל התקרה, יד אחת מטה אל הרצפה. מבט כל הזמן מעלה, לקחת שאיפה, נשיפה, עוד למתוח, עוד למתוח, עוד למתוח. לנשוף, יד יורדת מטה, מבט יורד מטה אל היד, ואנחנו מזדקפים, לוקחים שאיפה, שתי ידיים אל הצדדים. בנשיפה אנחנו מצמידים את גב כף היד, וקצת מושכים את הכתפיים קדימה. לקחת שאיפה, נשיפה גדולה אל בית החזה, ותודה רבה לכם. אני הייתי חן, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שניפגש שוב.